גם דרקונים הולכים לישון. כתבה ריקי זקן. בלילה זה קרה, עידו נכנס למיטה בשירה. עידו שר בלחש שיר לדרקון שמאוד רוצה לישון. ומתחת לשמיכה נעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. ולפתע זה קרה, ממש באמצע השירה הגיע לו דרקון, אמר שלום וביקש יחד עם עידו לישון. אפילו שרו בלחש את שיר הדרקון שלא רוצה לישון. ומתחת לשמיכה נעים, כולם יודעים, לכאן אין כניסה לדרקונים. הדרקון פייק, ביקש מעידו להיכנס. היה לו יום עמוס, ונגמרה לו האש. עשה לי מקום לידך, ונרדם לנו יחד, מתחת לשמיכה. לא אפריע, לא אנחור, ואעוף כשיעלה האור. עידו שכח שבדרך כלל מדרקונים הוא נבהל. הקשיבו לדרקון שביקש ושאל, אמר לדרקון, אם תלך יהיה חבל. תחת השמיכה נעים, אך כולם יודעים, כאן אין כניסה לדרקונים. ואתה נראה דרקון נאה וחמוד, לא ארשה שתלך לאיבוד. יהיה נחמד לישון איתך, אבל תבטיח שלא תגנוב לי את השמיכה. יחד שרים עידו ודרקון את שיר הדרקון שמאוד רוצה לישון. לוחשים הם בקולות קטנים, לילה טוב לגלדים ודרקונים. נסיך על הירח. כתבה ריקי זקן. כבשה אחת בשדה ביקשה בכל כוחה, קח אותי איתך. כי הבית ראה, אמרה הכבשה, חבריי הכבשים ישנים, בוא נלך לטייל פן העיר, אם תרצה קח אותי איתך לעיר. כבשה קטנה שובבונת, לא נרדמת הקטנטונת, והיא רצה בטלטלי המקפצים, ואני עושה לה עם האצבע, כבשונת שקט, פן העיר את האחרים. ומה פתאום ואיך קרה שכל הכבשים נרדמו ואת ערה? ספרי כבשונת, מה קרה? סיפרה הכבשה שהיא התעוררה, ראה משמיים, הקפיץ אותה נורא, ראתה את חבריה, הכבשים, לצד השני מתהפכים, ובשינה עמוקה ממשיכים. אמרה הכבשה, גם אני מהרעם שכחתי, ודע לך מהרעם כלל לא פחדתי, הרעם רק העיר אותי, אז התעוררתי. בוא, נלך לטייל, מבקשת הכבשה. נלך פן העיר, אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. ואיך תסתדרי בעיר, כבשונת? העיר גדולה, ואת קטנטונת. טוב, הסכימה הכבשה, שנשאר. ביקשה, ספר לי, ספר. מדוע? אתה ער. הבית, חבריי הכבשים ישנים, ספר בשקט, פן העיר. אחר כך אם תרצה,
קח אותי איתך, לעיר. אמרה הכבשה שיש לה חשק לשיר. ואני אומר לך, כבשונת, זה זמן מנוחה. הצטרפי לחברייך, ונומי לך. בינתיים אספר לך על נסיך קטן שהלך והלך עד שהגיע לירח. מה מצא לו נסיך קטן על הירח, והאם הירח צוחק? שאלה הכבשה עם פה מפעק. על הירח, בשביל הכוכבים, מצא לו שם נסיך, חברה אמיתית. על הירח, מאחורי העננה, נסיך מצא כבשה קטנה. והוא כתף לכוכב, ונתן בידה, והלך, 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 על הירח. אבא יקר, כתבה ריקי וקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה אבא שמח. אמרתי הבית בגשם הדקיק בחלון, ובו שיריתי את שיר אחי לבן. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100, ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, כי התעורר אחי לזון. ואראה את החיוך שלך, והביט באבא צוחק, ואראה לך איך אני יודע לחבק. ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, הבט, הגשם דקיק, נביט בגשם עד שיפסיק, ואראה לך איך אני יודע להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק, ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילזון שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי, מחר נספור חלזונות עד 101. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה,
ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון. הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח, ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. דוב מחפש אור, כתבה ריקי זקן. דוב הגיע לביתי, הוא רכה ברגליו ונכנס בצעדים כבדים. אמרתי, דוב הבעלת, לא כך עושים, לא מבעילים חברים. דוב במבוכה ביקש סליחה, אמר חשוך ביער ואי אפשר לראות דבר, שאל האם יוכל לקחת מעט אור מכאן אל היער. ואני את היער אוהב במיוחד, אמרתי לדוב אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. כן, אני את היער אוהב במיוחד, וכולם יודעים שבחושך מסוכן להיות לבד. ואם נעלם מן היער האור וכולם רואים שחור, זה קצת מפחיד, כי יש אויב ויש ידיד. אם נעלם מן היער האור, נדאג יחד שיחזור. בוא דוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. דוב דאג ולא הרגיש בנוח, יד ביד נתנו זה לזה כוח. צעדנו בשקט כמו ננסים, הגענו ליער עם פנסים. צעקנו לחושך, אנחנו לא פוחדים, הרגשנו גיבורים עם הפנסים. הגענו ליער, והיער מואר, רק אצל דוב, החושך נשאר. פקח עיניים דוב יקר, הבט, היער מואר, חורש נהדר, מקושט באילנות. פקח עיניים דוב, ותוכל לראות. דוב עוצם עיניים, אינו רואה דבר, זה החושך רק אצלו, שלא נגמר. פקח עיניים דוב יקר, היער מואר. עצים ירוקים, לרגליהם סנאים, רצים, באים, צמרות נושקות, לשמיים כחולים, ביניהם משחקים, תוקים ירוקים.
דוב שתה קצר, פקח עיניים ואמר, תודה חבר יקר, ביער הזה אני נשאר. איש עם כלב, כתבה ריקי זקן. שדה של עננים בשמיים ואיש עם כלב יוצאים לטיול בשניים. והשחר מפציע, השמש בקרוב תגיע. האיש חולמני מביט בשדה של עננים. וכלבו קופץ שמח, צועד צמוד לאיש ולא בורח. השחר נפרד מהירח, הכלב עובר משיח אל שיח, מרחרח. ואיש חולמני מבקר בשדה של עננים, מענן לענן, מדלג ומבין, אין סוף לעננים. וכשאלו יתפזרו, יבואו אחרים. אין סוף לשמיים, אין סוף לעננים. ילדת החורף, כתבה ריקי זקן. ביום גשום בכפר התעוררה מיתר, נמתחה חזור ומתח, הציצה אל ענן, שאלה מדוע כך, מדוע שכח הגשם שהבטיח למיתר שיגיע רק מחר. והענן כעת בחלונה נשבר, היום גשום וקר, ענן אפור, החליף ענן לבן, בישן. יוצאת מיתר אל הקור, מתקרבת אל ענן אפור. שואלת מיתר, ענן אפור, איכן מסתתר הענן הלבן כאשר הוא מגיע לאזור? ואם הוא נוסע אל ארץ זרה, גם אני רוצה לשם, אומרת מיתר. שם לבטח ענני נוצפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, האם ארץ העננים הלבנים מסתתרת מאחורי הער? שם לבטח ענני נוצפים, אין שם עננים אפורים, אין גשם בערים. גלן ענן אפור למיתר, מדוע היום הגעת לכפר? זה לא יפה להגיע ככה פתאום בלי להודיע. וספר ענן אפור למיתר, האם לדלג מארץ ענן אפור לארץ ענן לבן, האם זה אפשר? ענן אפור נרגע, עצר את המטר, חייך ענן אפור אל מיתר. נכון אמר הגשם, הגיע לכפר, הגיע הגשם אל האר. פרחים נמלאו צמא, וניצנים ביקשו לצמוח. האדמה ביקשה בנימוס, שיגיע הגשם ללא כל היסוס. אמרה האדמה, כי רק גשם ירווה צמאונה, ושיבולת בשדה התחננה. עצים ביקשו, צמרת רעננה. ביקש ענן אפור ממיתר
בבקשה, גלי שמחה, כי רק בחורף יש צמיחה. הגשם מחלחל, מחולל בשמחה. אין ארץ לעננים הלבנים, אמר במבוכה. מיתר, אל ענן אפור חיכה. תודה ענן אפור, אמרה מיתר. ניפגש כאן גם מחר, עד שתאמר שהחורף נגמר. חיפושית וצו, כתבה ריקי זקן. חיפושית וצו נפגשו ביום שרב. השמש צחקה לה שם למעלה, והחום הכבד לא הפריע לחיפושית ולצו לצאת לטייל. הם נפגשו על שפת הדשא מתחת לברושים, שיחקו עם מצטרובלים והרגישו צועלים. חיפושית וצו על הדשא מתגלגלים, השמש שם למעלה שומעת אותם צוחקים, והשמש נשיקות שולחת לצו וחיפושית. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. השמש תבשר שהגיעה העונה. היא תצא ותצחק שם למעלה, תפזר עננה. כן, חיפושית וצו ידעו שהגיעה העונה. ובלילות קרירים של סתיו, חיפושית חושבת על צו, והאם צו כמוה מחכה לקיץ עכשיו. מה עושה צו בסתיו, והאם הוא מתגעגע אליה כמו שהיא אליו? האם בלילות קרירים של סתיו מחכה צו לקיץ? בלילות קרירים של סתיו הצו בעיקר שוכב על הגב, מסתתר בשריון, מתחמם בתוך גרביים, מחכה שהשמש תטפס גבוה לאמצע השמיים, ושוב יוכל להיפגש עם חיפושית הפצפונת, והם ישחקו על הדשא תופסת. בלילות קרירים של סתיו, חיפושית וצו מחכים ליום שרב. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. גילי ביער החלומות, כתבה ריקי זקן. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום הוא אף פעם לא לבד. צונח גילי לאט וברכות, משחרר למצנח את החוט בזהירות, ונוחת תוך דקות ספורות גילי ביער החלומות. וליער לא מפה ולא חיצים, הכיוונים אינם ברורים, שבילים מעורפלים ואורות שם נוצצים. והחושך לא מפריע לראות פנסים קטנים של חברים וחברות. גילי משפשף עיניים, הנה אריה, ויש לו
כנפיים. גילי מטפס על גבו, והם השניים, יחד, נוסקים לשמיים. והשמיים סגלגלים, כוכבים מתגלגלים, צהובים, דקיקים, את העמק מדליקים. וגילי, כה קרוב, ניגש אל כוכב אחד, צהוב, לספר לו שהוא מרגיש טוב. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום, הוא אף פעם לא לבד. תחת כנפי אריה מתקרבל, וזנב אריה באף לו מבלבל. ישן כמו מלאך מיכאל, כתבה ריקי זקן. כוכב מתנפץ בין גלי הים אל תוך השקט, צולל עמוק, מיכאל מביט מרחוק. חולם על הגלים ועל הרעש שהם עושים, חולה מיכאל על הים. אל תוך השקט צולל עמוק, מתחת לקרית יש לו תמיד משקפת וטלסקופ, שיוכל להביט אל האופק הרחוק. מיכאל צולל בעומק, מוצא את הכוכב, אל המיטה הם שוחים יחדיו. עייף מיכאל, עייף לו, כוכב. גל מתנפץ, הביא עמו שקט, נוצץ. אור ירח מלא, על גלים שט לאט. ישן, כמו מלאך מיכאל, וכוכב דואג לו מלמעלה. עליו, מסתכל. ישן, כמו מלאך. מיכאל. ליל מנוחה, כתבה ריקי זקן. הגיעה שעת החשיכה, נקבל אותה אלינו בשמחה. החלילן יושב על הירח, סרנדת לילה טוב פוצח. מחלל לו מחלל, והירח מתפעל ומתגלגל לו, מתגלגל. הגיעה שעת הכוכבים שכולנו אוהבים. יוצאים עם החשיכה, נקבל אותם אלינו בשמחה. שיהיה ליל מנוחה,